פרשת שבוע, פרשת ראה, היות ואין זוהר על ראה, נלמד קצת מטעמי המצוות על עניין הצדקה, ונשלים את הדברים משאר הלקוטים. עניין צדקה ותפילה, טעמי מצוות, עמוד ראש סמך ג' לארי הקדוש. אומר, לפי שהופרד י' ק' מו' ק', וצריך שיעשה צדקה או תפילה ליחדה שמע דקות שבריחו ושכינתי ותחילו רוחימו בשם כל ישראל לחבר י' ק' עם ו' ק'. את כל העניין של הסודות, איך זה מתבטא בי' ק' ו' ק', ומה זה צדקה ומה זה הפרט שצריך להצטרף לכלל ומה זה הצדיק, ונדבר מליקוטי תורה ששם הוא מסביר את זה יותר בפירוט. יש פה כמה עניינים של התנהגויות שנהג הארי הקדוש, שמספר לנו רבי חיים ויטל, שיש לו חשיבות, כי מעשה רב הוא ודאי עניין חשוב לנו, שאנחנו מסתכלים על איך התנהג הארי הקדוש, ויכולים ללמוד מזה גם על עצמנו. אומר בעניין הנדיבות והוותרנות, ראיתי למורי, אז שוב אומר בעניין הנדיבות והוותרנות, ראיתי למורי שלא היה מקפיד במלבושיו שיהיו מכובדים ביותר. ובאכילה היה אוכל מעט מזעיר. ובעניין הוצאה על צרכי אשתו היה מוציא כרצונה. אז אלה הדברים שהיה נוהג. וצדקה היה נותן מורי, זכר צדיק לברכה, בשמחה גדולה ובטוב לב. וידו פשוטה. ולפעמים לא היה מסתכל אם היה נשאר בידו, אם לאו. אז הנה אנחנו רואים מספר התנהגויות שלו. מה הכוונה לא מקפיד במלבושיו? הרי אנחנו יודעים שתלמיד חכם צריך להקפיד במלבושיו. זה לא שהיה לובש חס ושלום סחבות. כי הלבוש של האדם, או כל דבר אחר שהאדם עושה, יש בו סימן למשהו. הלבושים של האדם, זה כנגד הלבושים די קדושה. בוודאי שאדם צריך להלביש, להקפיד על הלבושים די קדושה, שלפי הלבושים, כך נראה האדם, תלמיד חכם אסור, שיש שום רבב בבגדיו, במלבושיו. אבל לא היה מקפיד בזה כל כך. שיהיו מכובדים ביותר, הנקיים כן, אבל לא חייבים להיות מכובדים ביותר. באכילה היה אוכל מעט מזעיר. למה? אנחנו יודעים שבחסידות אנחנו לא כל כך מקפידים על לאכול מעט דווקא. על לישון מעט אולי כן, אבל לאכול מעט לאו דווקא. אכילה זה סימן, מאכל, גימטרי אמן, המאכל הוא סימן לאור המתקבל לאדם. אם אדם אוכל הרבה, הכוונה היא שהוא מחפש תענוג. כי אכילה מייצרת תענוג. כמובן שזה רק סימן לתענוג. אבל אם מקבלים אוכל יותר ממה שאפשר לאכול אותו, אז זה הופך להיות למעמסה על האדם. ויש כמה בטח שמרגישים זה. לכן אדם צריך להיזהר, כשהוא מקבל תענוג יותר ממה שהוא יכול לאכול, דהיינו יותר ממה שיש לו אור חוזר, המלביש, אז יכול לגרום לו למעמסה בנפש. איזה מעמסה? אז קיבלתי יותר תענוג, מקסימום אני לא אשתמש בו. אבל אם אתה לא בונה את התענוג הזה לדבר אמיתי, הוא מביא לך אחר כך לתסכול. ולכן צריך להיזהר גם מזה. בזה אולי הוא מתכוון שהיה אוכל מעט מזה. גם אדם שמגיע לקדושה, זה לא שהוא לא רוצה לאכול. הוא לא מרגיש את התענוג דרך האכילה. התענוג שלו בא בדברים אחרים. זה לא שדווקא הוא צריך לא לאכול. לא, זה התענוג שלו. האנשים האלה בדרך כלל יכולים לא לאכול, הצדיקים האלה יכולים לא לאכול בכלל, ימים, והם לא מרגישים כל כך. אז לא אכלתי, לא קרה כלום. ומצד שני, כשהם אוכלים, יכולים לאכול הרבה מאוד. גם זה אין להם בעיה. אז צריך לראות שאדם שולט על זה ולא זה שולט עליו. בעניין הוצאה של, על צרכי אשתו, היה מוציא כרצונה. תארו לכם שאנשים עכשיו היו נוהגים לפי הארי הקדוש.
הוא אומר, אי אפשר. אני אתן אשתי להוציא כמה שהיא רוצה, זה יהיה לו... לא נגמור את החודש. יש נשים כאלה, חז ושלום לא כל הנשים הישראליות כאלה, אבל יש גם כאלה. ומה יעשה האדם שאשתו היא כזו? שיכולה להוציא, ועושים על זה הרבה בדיחות הדעת, על כך שאישה מוציאה הרבה כספים, אז איך אפשר להתנהל כך? כמובן שאשתו של הרי הקדוש הייתה צדקת גדולה. ויש ביחסים עם האישה, יש שני מצבים. יש מצב אחד, שבו בונים כל הזמן, מחבים שריפות. איך לעשות שלא יריבים? יש מצבים שאומרים למצב אחר, שיש כבר אווירת נפש שהיא אווירה נכונה וטובה, ורק בונים איך משפרים אותה, איך מזינים אותה כל הזמן יותר ויותר. אותו דבר אדם בחייו, שאחד שכל הזמן מתוסכל, וכל הזמן חושב מה לעשות כדי שאני אהיה קצת שמח, שיהיה קצת אפשרות לחיות בחיים, שיהיה לי כוח לפחות לקום, להתפלל, לפעמים אפילו לזה אין לי כוח. זה מצב של כאוס בחיים, הוא בזוגיות לא טובה עם הקדוש ברוך הוא. כל הזמן בבלגן עם הקדוש ברוך הוא. כמו איש ואשתו, שכל הזמן רבים. או מרגישים טוב, אני נמצא כבר בעולם של הקדוש ברוך הוא. מה לעשות, התחתנתי איתו, הוא הביא אותי לעולם, נמשיך. עכשיו, למות, לא נמות, אבל נחיה, יהיה מה שיהיה. כשהוא בא הביתה לעולם, הוא לא תמיד אומר שלום יפה, לא תמיד מתייחס לקדוש ברוך הוא, וכן הלאה. אבל גם הקדוש ברוך הוא לא מתייחס אליו, אבל הם התרגלו כבר. זה לא מתייחס לזה, וזה לא מתייחס לזו, וזו לא מתייחס לזו. וככה הם חיים, ככה הוא חיים הקדוש ברוך הוא. ואז כשקוראים דברים לא טובים, אז הוא הולך לפסיכולוג, לרב, לרופא, ואומר, יש לנו בעיות. שאלתו, איזה בעיות יש לך? אני לא יודע, יש לי בעיות עם הקדוש ברוך הוא. הוא לא עושה מה שאני רוצה. והוא לא בסדר. ויש לו טענות לקדוש ברוך הוא. והרב אומר לו, הבעיות שלך עם הקדוש ברוך הוא יכולות להיפטר. אבל בתנאי, שאתה מתחיל לעבוד עם הקדוש ברוך הוא, לא על כמה הוא בסדר או כמה אתה בסדר, אלא על הקשר ביניכם. יש מקום שעושים ביניכם קשר. אתה רוצה לעשות קשר? אתה צריך לפחות לבוא הביתה. אתה לא יכול לעשות קשר כשאין קשר. אי אפשר לטפל בקשר בינך לבין הקדוש ברוך הוא כשאתה לא בא למקום של הקשר. איפה המקום של הקשר? בית כנסת, בית מקדש, בית מדרש. שם המקום של הקשר. אומר, נו, טוב, כמה אני חייב לבוא הביתה, אומר הבעל. הוא לא בא הביתה. והוא אומר, אני לא מבין את אשתי. שואל, כמה אני חייב? רק תגיד לי כמה אני חייב. אומר לו, הרב, אם אתה שואל כמה אני חייב, זאת אומרת שאתה לא רוצה. אתה צריך לרצות להיות שם כל הזמן. אם אין ברירה ואתה צריך לצאת לעבוד, אז תצא לעבוד. אבל אתה כל הזמן צריך להיות בבית הכנסת וכל הזמן צריך להיות בבית המדרש. רק אם אין ברירה ואתה צריך לצאת, אז תצא לעבוד. אומר, לא, אני לא יכול. יש לי חברים, כדורגל, משחקים, צבא, עסקים. אני רוצה, אבל אני לא יכול. אומר, בסדר. אז זה צורת הזוגיות שלך עם הקדוש ברוך הוא. אבל אל תבקש יותר. אל תבקש לעשות מעשה של זמרי ולקבל שכר כפנחס. ואז אתה נמצא בכאוס כזה, והזוגיות שלך עם הקדוש ברוך הוא קובעת את כל חייך. וגם אם יהיה לך עסקים טובים, וגם אם יהיה לך, תהיה אדם משכיל מאוד, לא יעזור לך. הזוגיות, הקשר, השייכות, היא הקובעת את נפש האדם. ולא משנה מה הוא יעשה וכמה כישרונות יהיו לו. לפי השייכות שלך, לקדוש ברוך הוא, כך נפש האדם שלך. כשיש לך שייכות לכלל, אז רמת השייכות קובעת את האדם. כך עם הקדוש ברוך הוא. אז אם יש שייכות כבר, אז האישה כבר יכולה לעשות מה שהיא רוצה. היא ממילא, היא מייצגת כבר את הכלל. אז ודאי שהכלל יכול להוציא כמה שצריך. איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם נשמע בקול שרה? מה, הוא לא המנהיג?
הוא צריך לשמוע בכל אשתו? איך יכול להיות כזה דבר? מה, זכר הוא לא המוביל? לא, הוא יכול להיות מוביל, אבל הוא לא השתלטן, הוא לא הרודן בבית. כמו שהקדוש ברוך הוא לא רודן, הוא נותן לנו ממשלה לעשות הרבה מאוד כרצוננו. נותן לנו מקום ומרחב מאוד מאוד גדול לבוא אל קשר איתו. ותראו, אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. הוא רק אומר, לא כדאי. אבל אישה כמו של הארי הקדוש, רצון כמו של הארי הקדוש, יכול לתת לה כל מה שהיא רוצה. כל מה שהיא רוצה. לכן, היה מוציא כרצונה. אבל צריכה להיות קודם אישה, שעושה רצון בעלה, שכל מה שמעניין אותה, שעושה את הרצון, מבטאת את הרצון של בעלה, אבל הוא קודם כל צריך להיות בעל. והפלא הוא, שמי שלא מתנהג כבעל, כל הזמן דורש מאשתו, תעשי את רצוני. ושמי שמתנהג כבעל, אומר לו, לא, בסדר, תעשי איך שאת רוצה. והיא שואפת, רק תגיד לי מה רצונך שאני אעשה. לכן הצדיקים, הם לא דורשים כמעט כלום מהבורא. והרשעים, כל הזמן בתלונות אל הבורא. למה לא עשה ככה, ולמה לא עשה ככה, ולמה לא סידר ככה, ולמה לא נתן לי רגש כזה. אבל יהודי, יהודי, צריך להיות כל כך שמח שהוא יהודי, ומתוך הרגש של אני נמצא במקום חשוב בחיי, מתוך הרגש הזה, הוא צריך להתבייש לעשות דברים לא בסדר. לא מתוך זה שיענישו אותו וירביצו לו ו... זה רגש נמוך מאוד. אם אין ברירה, גם מזה עובדים. אבל מתוך הרגש הזה, שאני יהודי, אני בן להשם, אני בן של מלך, מתוך הרצון העצום הזה, אדם צריך לפעול. מתוך איזושהי בושה, איך אני יכול, בתור אדם, להתנהג באופן כזה? נשאל את עצמו הדברים שאני עושה בלי שרואים, או המחשבות שאני חושב בלי שרואים. האם הייתי מוכן לגלות אותם החוצה? אם לא, אני צריך לשנות אותם. כמו שכותב בפרשת קדושים בזוהר בעוד קוף, נותנים לבן אדם הרבה מאוד הזדמנויות לחזור בתשובה בסתר. ושם הוא צריך לעשות את התשובה, בינו לבין עצמו. לא צריך לחכות שהדברים יצאו החוצה, רק את הדברים שרואים בחוץ הוא עושה ועושה יפה מאוד. כי אז זה מאוד גלוי שעושים רק מבחוץ, שלא עושים בפנים. ואז בן אדם מתלונן. ואז מה הוא מרגיש הבן אדם? הקדוש ברוך הוא לא נותן לי כלום אף פעם. לא אוהב אותי הקדוש ברוך הוא. למה הוא אומר ככה? אומר הבעל שם טוב, איך אתה יודע כמה הקדוש ברוך הוא משתעשע איתך? כמה שאתה רוצה להשתעשע איתו. אתה לא רוצה להיות קרוב אליו. אתה כן רוצה לנצל אותו, אבל להיות קרוב אליו אתה לא רוצה. למה אני רוצה? הנה, אני התקרבתי. התקרבת כדי לקחת. בנפש התקרבת? עשית משהו מבפנים? שינית את אמונותיך? או שאם אמרו לך לא להתלונן לקדוש ברוך הוא, אתה אומר, אתה יודע מה, אני לא אגיד תלונה. אבל אני באמת לא אוהב אותו. הוא לא עושה מה שאני רוצה. אני לא אגיד, הנה, לא אמרתי כלום כבר 7 שנים. וכל יום אמרתי, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אבל לא התכוונתי. אז זה ההבדל אם יש אישה כשרה או אישה לא כשרה. שואל אדם, אבל מה אני אעשה שאשתי לא כשרה? זה רק סימן. אשתך היא רק סימן. אתה, הרצון שלך כלפי הקדוש ברוך הוא כשר, על זה תעבוד. אצל הארי הקדוש הסתדר שגם אשתו הייתה כזאת. היו צדיקים שאנשים שלהם לא היו כאלה. אבל אתה עצמך כלפי הקדוש ברוך הוא, איך אתה עובד? זו השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך. אם יש לך אווירת נפש אמיתית, אתה תראה שאתה יכול לתת לרצון שלך להתנהג כפי שאתה רוצה. צדיקים, כל דבר שהם תאבים אליו, הם צריכים ללכת ולקחת. למה? כי הם הולכים להוליד בן. ואישה בהיריון, כל מה שהיא תאבה צריכה ללכת לקחת. למה? כי יש בזה קדושה. אישה בהיריון היא כמו בן אדם קדוש. למה? כי הולכת להוליד בן, הבנה של קדושה. ככה צדיקים. צדיקים, כל דבר שהם תאבים, הם צריכים לקבל. למה? כי בטוח הם הופכים את זה לקדושה. אפילו אם זה נראה לנו מבחוץ, זה דבר גשמי לחלוטין,
אצלם זה קדושה. צדקה היה נותן מורי בשמחה גדולה ובטוב לב. ויעתו פשוטה. שם לא היה מסתכל אם היה נשאר בידו, אם לא. איך ככה בן אדם נוהג? היו הרבה חסידים אגב, שהלכו בדרך הזאת, שלא היו משאירים בשום אופן כסף אצלהם. לא משנה כמה היה להם, הם לא היו הולכים לישון אם היה להם כסף. יש לו 100 שקלים, נותן אותם. מה יהיה מחר? קדוש ברוך הוא ידאג. שום כסף לא היו משאירים. מי היום יכול לנהוג ככה? מי שאין לו, אומר, אני יכול. מה הבעיה? מי שיש לו, השאלה אם יכול. מי שנותנים לו ממון רב, ויש לו עכשיו ממון רב, אם יכול להתנהג ככה. אז האם אני מציע ככה להתנהג? לא. אבל אני כן מציע להסתכל על צדיקי הדור ולהתגעגע אחר הקשר איתם. להתגעגע אחרי הנפש שמאוד רוצה להתגדל למקום הזה, ועד כדי שאדם, כשבא לעשות תשובה על הדברים, ואנחנו עומדים לפני חודש אלול, שממש יוכל לבכות בנפשו, לגעוד בבכי, אם הוא מרגיש בעצמו משהו לא בסדר. לא לגעוד בבכי כי ראו אותו עושה משהו לא בסדר, אלא שכואב לו, שהוא רואה את הצדיקים הגדולים האלה ואומר, איזה צדיקים יש בדור, ואיפה אני? מה אני מבזבז את זמני? באיזה שטויות? נסתכל אחורה, ונשאל את עצמנו, איזה זמן בזבזתי? יכולתי לעשות כל כך הרבה דברים, והתעסקתי בדברים שאין להם שום קיום. הלכתי לאסוף חול כשיכולתי לאסוף יהלומים. למה לי? כי כל מצווה ומצווה אומר, יש לה עוד מכף בית אותיות. כשאדם עושה מצווה, מאיר במצחו אות, אותו אות של אותה מצווה. והאות של מצווה ראשונה מסתלק. וזו בזמן שעושה אותה לבד. כי אחר כך נבלעת בפנים, או בפנים. אבל אם עושה מצווה של צדקה, האות שלה אינו מסתלקת מהר כשאר אותיות של שאר מצוות. אלא מאיר במצחו כל אותו שבוע. וזהו, בצדקתו עומדת לעד. דהיינו לשבוע, במשך כל השבוע. אז לכן, מצוות הצדקה הייתה חשובה במאוד מאוד לארי הקדוש. הרבה פעמים בן אדם עושה צדקה, ומרגיש שלא מעריכים את זה. אבל הצדקה היא מידת ההשפעה של האדם לעני. ואם אדם עושה צדקה, הוא מתקן את נפשו. ולזכור שהצדקה לא באה בשביל העני, אלא באה בשביל האדם הנותן. שהוא יהיה יותר צדיק. שהוא יוכל לתקן, נראה בהמשך את הקוף של הצדיק. את אותה מלכות, שרגלה יורדות מוות. ואם הוא נותן צדקה, אם כשיש לו הוא לא נותן, הוא פוגם בנפשו. אחר כך כשלא טוב לו, כשהוא מרגיש לא שייך, אז קשה לו. האם צדקה היא רק בכסף? אומר הרבש, אין אדם שלא יכול לתת. גם לתת תשומת לב, לתת פרגון, לתת אהבה, לתת מהכישרון שלך באשר הוא, זה גם צדקה. זה נכון שמצד ההלכה הצדקה תינתן פה בעניין של כסף. אבל זה לא רק כסף, זה גם דברים אחרים. ויש בני אדם, במיוחד הגאוותנים, שחושבים שהכל מגיע להם, שלא יודעים לתת שום דבר לאף אחד. ואם הם נותנים משהו, מיד צריכים שתאריך את זה כל כך. זאת אומרת, תעזוב, אל תיתן ואל תעשה טובות. עזוב אותי, תלך למקום שלך, אני לא צריך את מה שאתה רוצה לתת לי. מכיוון שנותנים בגאווה מאוד מאוד גדולה, לא רוצים בכלל את הנתינה שלהם, והם מתרחקים מהם, ואם לוקחים מהם, לוקחים ולא רוצים את קרבתם בכלל. בעניין קניית הדברים של מצווה, כמו לולב ואתרוג וכדומה להם, ראיתי למורי ז"ל שהיה נותן למוכרים כל מה ששאלו ממנו בפעם הראשונה. לך לומר לקנות אתרוג, כמה עולה אתרוג? 100 דולר, כך 100 דולר. אולי שואל, אפשר ב-90 דולר? למה? אם אני יכול לשלם על מצווה, ואני שוקל
כמה אני יכול לשלם פחות? אומר, אתה מזלזל במצווה, זאת אומרת שאתה לא מעריך אותה. כי אם באמת היית צריך לשלם, נאמר, אתה הולך לקנות עכשיו תפוח. ואתה יודע שבחירו של התפוח הוא 5 שקלים. והמוכר אומר לך 5 שקלים. אומר לך 3 שקלים, לא 5. ואתה יודע שמחיר התפוח הוא 5 שקלים. למה תגיד לו, אולי אפשר ב2? אתה יודע שזה 5 שקלים. אם אתה יודע שערך המצווה שאתה צריך לעשות שווה אלפי מונים, והקדוש ברוך הוא מי ששלח לך, מי ששתה לך את האתרוג רק ב100 דולר. אתה אומר, אבל כולם קונים ב50 דולר, 70 דולר. אבל אתה יודע שזה 1,000 דולר. ולכן נתנו ב100 דולר, מה אתה מבקש עוד הלכה? זה לא יהיה גזל? אז זה עוד דבר שאפשר לנהוג. אבל אם נוהגים את זה, וכל הזמן בדרך בוכים, והולכים לספר לכולם, תראה, אני כמו הרי הקדוש, גם אני עושה ככה, אז לא הרווחנו בזה. צריך להיות משהו בנפש, שכשאתה עושה את זה, אתה באמת מנסה להרגיש שהמצווה הזאת היא שווה אלפי מונים יותר ממה שמבקשים ממך בעולם הזה. שבעולם הזה זה כמו מונופול. אתה נותן ניירות כאלה, אתה נותן את הכרטיס אשראי מהחשבון בנק, באמת אין את הכסף בבנק, ואין את הערך היצרני של מה שאתה ייצרת. אין באמת את הכסף של כל האנשים בבנק. בבנקים רשום, נגיד, שיש 100 מיליון, יש לו אולי 5 מיליון שאנשים נתנו. אין את הכסף הזה. הכסף של הבנקים שיש לכל האנשים בבנקים הוא אולי 10% או 20% ממה שיש כסף אמיתי. אם כולם יבואו ירצו למשור את הכסף שלהם מהבנקים, יראו שאין כסף. כל העולם מתמוטט. כולם חיים על אשראי. זה כל ההתמוטטויות הכלכליות שיש לה, בעולם. לכן ההרגשה הזאת, אני מוכן לשלם על מצווה כל דבר, צריכים לראות שזה גם במעשה. אומרים לבן אדם, שהוא צריך לפעול מעשה של מצווה, כשלפעמים באים בן אדם, בא בן אדם לקהילה, שואל, מה אני חייב לעשות כדי להיות בקהילה? כלום אתה לא חייב. מה אתה רוצה לעשות? צריך לבוא אדם לשאול, יהיה לי מה לעשות? אני רוצה לעשות הרבה. כי אם אני עושה, אז אני מרוויח מזה. מה אני מרוויח? אני מתקדם יותר בחיים הרוחניים שלי. זה כמו בן אדם בא לדת ואומר, מה אני חייב לעשות מבחינת דת? אתה לא רוצה, מה עיקר ההלכה? אז זה הכוונה שהרי הקדוש היה משלם כל מה שדרשו ממנו בפעם הראשונה, ולא היה מסרב עמהם על השער. אולי בגלל שהוא לא היה בדרום אמריקה. או לא היה אצל הערבים, אבל הוא היה דווקא במצרים, הוא ידע את הסוחרים האלה שדבר שעולה בשוק 100 שקלים ויכולים להגיד 300. לפעמים היה מניח לפני מקיס עם המאות, אומר כך, ואומר להם, כך כמה שאתה רוצה. כך היה עושה. ואמר לי שאין לסרף, לסרב על שאר סחירות המצוות. לכן כוונת רשב"י עליו שלום בפרשת בו. והנה, אתה נבהר סוד הפסוק, יש מפזר, ונוסף עוד. שדרשו רבותינו ז"ל על עניין הצדקה. לכאורה, אם אתה מפזר, איך נהיה לך עוד? אז צריך לחסר לך. ואומנם ביורו גם כן בחנו בעניין הזה. כי הלא היסוד נקרא צדיק. לפי שנותן צדקה אל הנוקבה. הנקרא צדיק. אז איך נקרא היסוד? צדיק. איך נקרא את הנקבה? צדיק. מה הקשר בין הצדיק לצדק? צדקה. כדי שיהיה קשר בין הזכר לנקבה, צריך לתת צדקה. ונעשה צדקה, והנה הצדיק הוא מפזר. פירוש.
כי הוא מפזר ופורר את החסדים העליונים לפירורים דקים. ומתפזרים על ידי הקאה, כדי ליתן אל הנוקבה. ומתפזרים בנוקבה כעניין הצדקה. דהיינו, שברגע שהאור מגיע למלכות, הצדקה היא האור חוזר. שהאור חוזר, עושה פרטים פרטים בתוך המלכות, ונותן את האפשרות לקבל את האור בפרטים פרטים. שפרט נקרא צדקה. ולא תחשוב כמו פרוטה. ולא תחשוב שהתמעטו החסדים בזהיר, והתחסרו על ידי נתינתם. שאם אתה לוקח את הרעיון הכללי, שזה הזכר, ואתה רוצה להביא אותו לגוף, ללב, שהוא צד הנקבה, הוא צדק. איך אתה תרדוף אחרי הצדק, שנאמר צדק, צדק תרדוף? למה פעמיים? כי זה בלשון ריבוי של הגוף הוא מרבה. אתה חייב לפורר על ידי שינון, על ידי השיניים, את המאכל, כדי שהוא יתבלע בגוף. ואחר כך הוא יחזור להיות שלם, כאברי הגוף. אבל אתה קודם כל צריך לפורר את הרעיון. והפירור לכאורה עושה אותו פרטים פרטים, לכאורה אז לא יהיה כלל. אבל זה לא נכון. אם אתה לוקח ומשנן אותו, את הדבר, ועושה אותו פרטים פרטים, אבל נותן את הפרטים האלה לצדק, שזה הגוף, לעשת, פוררת, ואז בלעת, אז יש אפשרות שנתת צדקה. מי שלא נותן צדקה או לא רוצה לתת צדקה, מה עושה? כמו עשיו. הלעיתן הנה מן האדום האדום הזה, בולע בלי ללוס. דהיינו, הלעיסה היא היגיעה. הוא רוצה לקבל בלי יגיעה. היגיעה שאדם עושה, זה הצדקה שלו. האם מוכן לתת משהו מעצמו לעניין? אם לא מוכן לתת משהו מעצמו ורוצה רק לקבל בלי לשלם בתמורה, אז לא רוצה לעשות היגיעה. התשלום, זה מלשון שלם, שהנתינה של הצדיק לצדק יהיה שלם, שזה הצדקה. שזה עניין של פרט. ולכן כאשר אדם, טוב נלמד מה זה פרט, פרט זה עניין של רפח עם הכולל. לכן אומר, כי עד רבה אין זה חיסרון. אין זה חיסרון שפורטים ונותנים לגוף. כך צריך לעבוד. ולא לבלוע את כל המאכל. לא לרצות לקבל את הכל בלי שעשית משהו בשביל זה. לכן צדקה זה דבר חשוב. כי עד רבה אין זה חיסרון אלא בנוסף עוד. שהפלא הוא שפתאום אתה מבין את הרעיון יותר אחרי שאתה מדבר עליו ופורט אותו ומתייגע ולומד אותו בכל מיני מובנים. פתאום אתה מקבל יותר תענוג מהתפוח אם אתה לא עושה אותו ולא אוכל אותו שלם. אם אתה מדבר על הדבר עם חברך ולא רק אומר אותו בבת אחת. כי על ידי ההכה נגדלים כוח החסדים ומתרבה אורם לאין קץ. ונגדל הזעיר אנפין על ידו, כמבואר אצלנו. וזה אומרו ונוסף עוד. ואפשר, לכן נקרא היסוד יוסף. למה יוסף? כי הוא מוסיף. מה הוא מוסיף? על ידי הפירוט. הוא מוסיף על ידי הצדקה. וכן יהיה מי שנותן צדקה. כי עד רבה, יתעשרו. והתווספו נכסיו במה שהיו. ועיין בספר הכוונות בשער הזמירות, בצדקה של ויברך דוד, כי שם ביארנו את סודות הצדקה. דהיינו, שאין טיפה יורדת מלמעלה, אם אין בית טיפיים, באות מלמטה, בית עקם מלמטה, לעשות הביקוש, כדי שיבוא מלמעלה, ולכן בויברך דוד נותנים שתי פרוטות ועוד פרוטה. כדי להזכיר את הצדקה. כי בכוח הצדקה האדם מתעשר. ואם תשאלו, אבל הרבה עשו כן ולא עלה בידם, לא עלתה בידם, שנתנו צדקה ולא התעשרו.
אז קודם כל צריך לומר שהדברים עובדים, אבל אחרי זמן ארוך, ולא תמיד בזמן קצר, והם עובדים מבחינה רוחנית, ולא רק מבחינה גשמית. אם אדם נותן צדקה, הוא יותר עשיר בנפש. וזה דבר שאי אפשר לכאורה לבדוק, אבל אפשר להבין אותו. שאם אדם הוא נהיה קמצן, מקמץ בתוך עצמו, אז הנפש שלו נהיית קמוצה. וגם אם יש לו, מצד עצמו לא יכול ליהנות מהדברים. ולכן ודאי שהצדקה מועילה מאוד מאוד לאדם. איך אנחנו נתרגל לתת צדקה? שנחשוב יותר על הצד האחר, מה הוא צריך. לא מה אני צריך, מה הוא צריך. כשאנחנו חושבים כל הזמן מה אני צריך, וזה אנחנו לא יכולים לקיים את הצדקה. כדי להשלים זה, נראה בשאר הליקוטים, שכל מה שדובר פה בעניין ההנהגות של האר"י הקדוש, הם עניינים מאוד חשובים כדי לראות איך האר"י הקדוש נהג. למרות שחוכמת הקבלה לא מדברת הרבה על המעשה ממש שלה, על הכוונה, אבל ודאי, כמו שאומר הזוהר מספר פעמים, שכל האומר שלא צריך לעשות מעשה למטה, כדי שיפעלו הדברים למעלה, שתפח רוחו. חייב לעשות מעשה למטה. זה לא פועל רק בפנימיות, בלי שאדם עושה מעשה למטה. ואם זה היה מופיע פעם אחת, אולי היינו אומרים, אז היה טעות סופר, או לא התכוון ממש. אבל זה מופיע עשרות פעמים בזוהר, לא פעם אחת. זאת אומרת שאנחנו מחויבים לעשות מעשה גם למטה. ולא לזלזל במעשה בשום פנים ואופן. הוא אמנם לא דבר שלם, המעשה לבד, אלא המעשה צריך לצרפו לכוונה, הוא צריך לעורר את הכוונה, אבל אי אפשר בלעדיו לעורר את הכוונה. ואם אפשר על ידי הדמיון, אפשר מעט זמן, אבל זה לא מחזיק. כשיש מעשה, זה מחזיק יותר, כי זה מעורר יותר את הלב. אנחנו קוראים בפרשת ראה, בספר הליקוטים, בעמוד רש פי ג' פתוח תפתח את ידי חלור. סוד הצדקה. הנה האות צדיק. אפשר לכתוב אותה בכמה צורות. אומר שהאות צדיק, היות שלה פניה הפוכות מן הנון. אז אם נכתוב את האות צדיק, אז איך היא כתובה? אז היא כתובה בהתחלה כיוד. והשאלה היא, איך תראה היוד הבא אחריה? היא כמו נון, שהיא הנוקבה, והיוד השנייה היא נראית ככה. זה ככה, זה כתוב בתורה משרה, ברוב המקומות, בהרבה מקומות. למה הצדיק נקראת ככה? הזיווג, הוא נקרא אחור באחור. מה זה אחור באחור? למה בצדיק זו, שמי זה צדיק, למדנו? צדיק. זה יסוד. זה שמייצג את הזירה. צדק, זו המלכות. צדקה, זה המקשר בין יסוד למלכות. אותנו מעניין הצדקה. כאשר הזיווג הוא אחור באחור, זיווג יש בו צד של זכר וצד של נקבה. כאשר הזכר רוצה להשפיע, או יש לו מה להשפיע, נקרא צד פנים של הזכר. אצל הנקבה, מה יהיה צד הפנים שלה? לפי טבעה.
כאשר היא רוצה לקבל, כמובן בקדושה, אז זה נקרא צד פנים שלה, כשהיא לא יכולה לקבל, או לא רוצה לקבל. כמו למשל, ואם אין נדותה, שהיא לא יכולה לקבל. אז זה נקרא מצב של אחור עד. מצב של אחור באחור, זאת אומרת שאין זיווג ביניהם, אין קשר ביניהם. יש קשר רק של חיוב, של התחייבות, של ברית. אבל סוד הצדקה, אומר אינה עוד צדיק, היות שלה, פניה הפוכות מהנון. מהנון כפופה. הנון, שזה הסיגול שלנו פה, היא כפופה. והיוד היא הפוכה אליה. גם הדלת של השם צדקה מורה על עניות. כי דלת זה מלשון דל. שר כתובה דלת, דלת למטף. זה מלשון דל. מה זה דל? זה גימטריה בבל. זאת הגלות שהוציאה אותנו מצד האמונה. להקימי מאפר דל. דל זה חוסר אמונה, אומר הרבש. לכן אומר הדלת עם לשון דל. כי הקוף, גם הקוף של המילה צדקה, גם איתה יש בעיה, כי רגליה יורדות מוות. כי פה יורדת למקום הקליפות. זה נקרא שהקוף יונקת מלמטה. רגליה יורדות מוות. לכן קוף, זה נשון קוף, שרק מדמה כאילו הוא האדם. כמו התומה שמדמה כאילו היא הקדושה. ולכן השקר הגדול ביותר, שזה דומה לאמת, אבל זה לא אמת. ולכן אם רוצים לדבוק באמת, לוקחים, כמו שאומר בעל הסולם, את הסודות מהיהדות, ועושים כאילו זה דבר אמיתי. אם בן אדם הוא לגמרי מחוץ לקדושה, אתה לא מתקנה, אתה לא, אין לך פחד גם להתקלל איתו. אבל אם הוא מאוד קרוב לקדושה, אז יש פחד להתקלל איתו. לכן אנחנו רואים שיש בעיה בצדיק ד' וקוף האלה, שכולם מורים על שלילה לכאורה. שהצדיק שכתובה באופן הזה של אחור באחור, כשהיא מורה על אחור באחור, זה מצב של חוסר זיווג, חוסר נתינה וקבלה. ד' זה מלשון דלות, קוף רגלי היורדות מוות. לכן אומר, אף על פי שיש איזה זיווג, אומנם רגלה ארוך, נוגע עד החיצונים. ולבסס כל זה, לבסם כל זה, צריך צדקה. מה עושה הביסום? הביסום, זה נקרא השפעה. עדיף לעבוד בהשפעה, ולא לעבוד רק בקבלה. כי לקבלה יש ריח רע. זה הכוונה היא לעבוד כבורסקאי, עדיף לעבוד כבסם ולא כבורסקאי. בורסקאי זה שעובד באורות, אור זה מבחינת מלכות. לאור יש ריח רע, לבוסם יש ריח טוב. מי שעובד בהשפעה זה גם נדבק בו, מספיק שנכנס למקום של השפעה. לחנות של בסמים זה נדבק בו. אבל מי שמתעסק כל הזמן בקבלה עצמית, גם מריחים את זה ממנו. זה אומר, ולפסם כל זה צריך לתת צדקה, ותתמלא באות ה' שהצדק הזו, שהיא מבחינת המלכות, שכאשר כותבים רק צדק, היא מבחינת מלכות. כפי שלמדנו פה, שצדק זה מלכות. עכשיו צריכים לעשות משהו עם הצדק הזה. שיש אנשים שרוצים צדק, אבל כשזה נוגע אליהם. צריכים להפוך את הרצון שלנו לצדק שמגיע לי לצדקה.
לכן אומר, צריך את ההי. והנה סוד הקוף הוא בקין, בהתפשטות הזוהמה. וההי היא סוד של ה' של הבל. אז מאיפה באה הקין הזאת? שהיא לוקחת את כל הצד, את כל הפן, לצד של קין. אומר, צריך לחבר את זה עם ההי של הבל. או צריך לכוון, לכן צריך את ההי ולהפוך את זה לצדקה, שהיא תקשר בין היסוד, שהוא מייצג את הקדוש ברוך הוא, כי הזירן בינו הקדוש ברוך הוא, לבין המלכות, שהיא השכינה הקדושה, שהיא הצדק. כי אם היא תישאר ככה, היא תהיה ענייה ודלת, אין לה מגרמה ולא מידי. אין לה מעצמה ולא כלום לצדק. כי הצדק מעצמו, שאדם רדוף אחרי צדק, אבל הוא לא עושה צדקה. רדוף אחרי צדק, לא עושה צדקה, הכוונה היא לא קושר את זה להי. מה זה ה' הזאת? זה אומר שיש כלל. ה' הזאת מייצגת את הכלל. וברגע שזה קוף, זה מייצג את קין. ה' מייצג את ההשפעה של הבל. הקוף מייצג רק את הקבלה העצמית. ההשפעה, ה' שמצטרפת לצדק, שזו ה' הזו, היא זו שמקשרת בין הצדיק, שהוא היסוד, לבין הצדיק. ולכן צריך את ההי הזאת של הבל, שזה מידת ההשפעה. עוד צריך לכוון. מי שנותן הצדקה, כדי לייחד שם ההוויה בזה האופן. כי י' כ' ו' כ' זה שם הוויה. הפרוטה שנותן לעני היא בסוד י' של הוויה. הפרוטה היא יוד של שם הוויה. וחמש אצבעות הנותן, הרי ה' של שם הוויה. תכף, זה לא עד כדי כך גשמי כמו שזה נשמע, תכף נדבר מזה קצת. וקנה ידו הוא וב של שם הוויה. וחמש אצבעות העני של המקבל, הרי היא אחרונה של שם הוויה. היא אצבעות המקבל, שהיא מבחינת העני, מבחינת המלכות, זה היא אחרונה שהיא באה לתיקון. אז ברגע שאתה מכוון בבחינות האלה, אז אתה מתקן. לכן הוא אומר, שצריך לכוון, שכשאתה עושה צדקה, אתה משלים את שם ההוויה השלם. שם ההוויה השלם, זה מידת השפעה. זה מידת השפעה, זה מידת הרחמים, ולכן כל פעם שאנחנו עושים מצווה, אנחנו מייחדים שם י' כ' בו' כ'. כדי להשלים את השם. בכל המצוות יש איזשהו קשר להשלמת השם. אם אנחנו מצליחים להשלים את שם הוויה, אז פעלנו מידת של קדושה בעולם. שם הוויה הוא גם הכלל, כך נקראת המלכות בצורה השלמה שלה, במלכות אין סוף. כך נקרא האדם, י' כ' ו' כ' במילוי אלפים. עוד אומר, עניין הצדקה והתפילה, היא ליחדה שם י' כ' הנפרד מו' כ'. וצריך קודם שיעשה המצווה או הצדקה, צריך שיאמר ליחדה קודשא בריך הוא ושכינתא. בתחילו ורחימו, מה זה תחילו? יראה. רחימו, אהבה.
ביראה ואהבה, בשם כל ישראל, ויחבר שם י' ק' ו' ק'. אז צריך להגיד שכשאתה עושה צדקה, אתה רוצה לבנות שם השם שלם. מה, אז מה אני צריך לזכור? כל כך הרבה דברים הוא אומר לי. הוא אומר לך רק דבר אחד, שצדקה מביאה את האדם כסימן חיצוני לכך שאתה יוצר קשר בין השלמות לחוסר השלמות. שהשלמות זה הבורא יתברך, הצדיק, היוד, לבין חוסר השלמות, שהבריאה, שהיא צד המלכות, שעומדת רק מצד עצמה, שנקרא צדק, היא דבר לא שלם. כי אין צדק בלי צדיק. אבל צריך לעשות קשר בין הצדיק לצדק. ואם לא עושים קשר בין הצדיק לצדק, לא יהיה צדק. צדק לא עומד בפני עצמו. צדק צריך להיות קשור לאיזושהי חוקה עליונה. כי אם אני אומר, תעשה צדק, אבל מהו הצדק הזה? מי קובע מהו הצדק? צדק שעומד בפני עצמו יוצר אנדרלמוסיה שלמה. כי כל אחד, הצדק שלו הוא שונה. הצדק של ראובן הוא שיתנו לראובן. הצדק של שמעון, שיתנו לשמעון. אז מי קובע מה הצדק? מי קובע? הצדיק. קובע מה הצדק. לכן צריך לפנות לצדיק. והוא צריך לעשות קשר. ואם לא עושים את הקשר הזה על ידי הצדקה, הפרט שהוא נקרא צדק, לא יכול להתקשר לכלל. ואז יוצא שיש הרבה פרטים, הרבה צדק בעולם. אבל כל אחד עם הצדק שלו, כל אחד עם הפרט שלו. ואת הפרט הזה צריך לתת לעני. מי זה העני הזה? העני הזה זה אותו פרט שעומד רק מצד עצמו. איפה ההרגשה הכי קשה שיש לאדם? ההרגשה של כאוס הכי גדול. אני לבד בעולם. אף אחד לא אוהב אותי. אין לי כלל. זה הכאוס הכי גדול בעולם. זה ההרגשה הכי רחוקה של האדם. ולכן לזה צריך לשאוף, לכלל. אדם חושב שאם יהיה לו הרבה חומר, או הרבה אמצעים, או אפילו כישרון גדול, או הרבה ידיעות, אז יהיה לו טוב. או אם יכבדו אותו, יהיה לו טוב. או אם יעריצו אותו, יהיה לו טוב. אבל זה שקר, זה לא נכון. גם אם יתנו לו בחוץ הרבה, אבל הוא ירגיש שלא אוהבים אותו, הוא ירגיש מיוס גדול. תראו את שחקני הוליווד, היה פעם מאמר שמישהו שלח לי ש-80% מהם צורכים סמים. למה? אם כל כך טוב להם, יש להם הילה כזו גדולה, למה הם צורכים סמים? אני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, אבל זה אפילו לא חשוב. אבל מה שברור, שמי שרדוף אחרי תענוג אישי, זה אף פעם לא נגמר. מאיפה צריך לבוא על תענוג? רק מהכלל. תראו, רוב העולם, רוב העולם רדוף אחרי זוגיות. למה? וכל כך קשה כשאין זוגיות. למה כל כך קשה? למרות שלא משקיעים בזה הרבה בעולם. אבל זה אחד הנושאים הכי חשובים שיש בעולם. כולם מדברים על חתונה, כן מתחתן, לא מתחתן. יש כמה שאומרים, הכי טוב להיות לבד. אבל זה שקר. אדם לא נועד בטבע להיות לבד. ולכן כל הזמן מחפשים שייכות. וזה הצדקה. לייצר את השייכות הזאת. להשלים את השם י' ק' ו' ק'. עוד עניין לצדקה, כי עוד קוף רומזת בקין, קינה דמסאבותה. של הטומאה, של התפשטות הנחש. והוא רגל עקוף. ובחינת הצדקה יכוון שהקוף תעשה ה'. שהקוף של קין, שרגליה יורדות מוות, תעשה אות ה'. מה זה אות ה' הזאת? היי, זה אומר שחתכתי את היניקה שלי מהקליפה. דהיינו מהרצון לקבל לעצמו.
לא משם אני רוצה לנוק את התענוג שלי. לא מזה שאני רק רוצה לקבל סיפוקים אישיים. מזה לא יהיה לי טוב. אני חייב לחתוך את הרגל הזו של הקוף. ואם אני לא אחתוך את הרגל הזו של הקוף, אני לא יוכל להגיע לדבר אמיתי. ושיחזור התפשטות רגל הקוף, לעלות למעלה, ונעשה תהי. ואז אין שם אחיזת קליפה. עוד יש לומר, שהפרוטה שאדם נותן, הפרוטה שאדם נותן, זה לשון של פרט. פרט זה רפח פלוס הכולל שווה פרט. מה זה רפח? כאשר הייתה שבירת הכלים, נפלו שח ניצוצין. שח ניצוצין בנוי מרפח פלוס למד ב' שזה לב האבן. שזה יתוקן רק בגמר תיקון. יחד זה שווה רפח. סליחה, שח. דהיינו כדי להגיע לשלמות, חייב לתת את הפרט הזה לצורך הוו קי האלה שהתייחדו עם היוד קי. כך אומר הרב הקדוש במקום אחר. מה הרעיון? הרעיון הוא שמלמעלה נותנים לנו את הרפח, כך נברא האדם הראשון. ויש לו תפקיד להשלים את לב האבן שהיא מבחינת המלכות. כי איך יוצא רפח? היו שמונה מלכים. שלכל מלך יש דלת בחינות. יחד זה למד בית. ויש יהיו צפירות. יחד זה 320, שזה שח ניצוצים. היו צפירות, זה לעמד ב' שמתפרט. הכתר, חוכמה וכן הלאה, עד מלכות. כל לתת בחינות ראשונות, כפול לעמד ב', זה שווה לרפח. והמלכות, זה הלעמד ב' האחרון, זה לב האבן. יוצא שרק המלכות לא מתוקנת. מי זו המלכות? צדק. וזה מבחינת הזיר האנפין, זה הצדיק. אז מה לעשות כדי לקשר בין הצדק לצדיק? חייב לעשות פה מעשה מקשר. המעשה המקשר בין הרפח ללב האבן, שזה התיקון שאנחנו צריכים לעשות, לקשר את לב האבן כדי שיהיה שח ניצוצין שלמים שנוכל לתקן את כל שבירת הכלים וגם את חטא אדם הראשון, זה אותו עניין, זה לצרף את הצדק לצדיק על ידי צדקה. כי הצדקה היא זו שמקשרת בין הצדק לצדיק. מה זה הצדקה הזאת? היא מלכות האצילות. עולם האצילות בנוי על ידי כך שיש את עולם אדם קדמון, את עולם הצילות, שבנוי מפרצופים, רחנפין, אבא ואמא, זירנפין, ומלכות. פה יושבת המלכות, כל עולמות, בריאה, יצירה ועשייה, שפה יש את הקליפות, ופה יש את השח ניצוצין, שכל פעם צריכים לעלות למעלה. אבל בתוך השח ניצוצין, אדם הראשון נולד עם רפח ניצוצין כבר, מתוקנים, ולב האבן נשאר למטה. וכל התפקיד שלו הוא לעלות, היה לעלות את לב האבן למעלה לבחינת המלכות הזאת. והמלכות הזאת היא המקשרת. המלכות הזאת היא צריכה לקשר בין כל מה שקיים פה, שנקרא הצדק, לבין היסוד הזה, הזירנפין, שנקרא צדיק.
והמלכות הזאת היא נקראת השכינה הקדושה. השכינה הקדושה היא בחינת הצדקה. כאשר אתה נותן צדקה, אתה מטפח את המלכות הזאת שהיא נקראת כנסת ישראל. שהיא כונסת את כל נשמות ישראל, שהיא נקראת גם האני המשותף. שהיא נקראת שבת, שהיא נקראת מקום האהבה. כאן בונים את האהבה. במלכות הזאת, לכן הצדקה היא בונה את האהבה ומעלה את הצדק שהוא לב האבן, שהוא פרט, שהוא נמצא במקום הקליפות, מתחת לפרסה, שפורסת את המדרגה, היא מקשרת אותו לבחינת הצדיק, שהוא בחינת היסוד. ולכן כאשר יש בתוך האדם את בחינת היסוד, הוא חייב להשתמש בצדקה. הצדקה זה כל המצוות שאנחנו עושים. כל המצוות כולם צדקה. אבל אם אדם משתמש בצדקה הזאת, במצוות, ולא רוצה לתת את מה שחשוב לו, הוא לא עושה צדקה. לכן הצדקה יש בה עניין חשוב ביותר לאדם. עכשיו אדם קם בבוקר וצריך לשאול את עצמו. או בלילה יותר טוב, כשהוא הולך לישון וקורא קריאת שמע, אני מניח שכל יהודי עושה את זה, שכשהוא הולך לישון, אז עושה לעצמו חשבון. מה עשיתי היום? מה לא עשיתי? עושה וידוי, חושב, מה קרה אתמול, מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, קורא קריאת שמע, אומר שכל מה שאני מקבל על עצמי זה בגלל שאני רוצה לקבל על עצמי עול מלכות שמיים, לייחד שם השם, לקחת על עצמי את בית האמונות, וככה אני יכול ללכת לישון עם תכנון שמחר אני הולך לקום אחרת. אני מפקיד את רוחי ביד השם אחרי שקיבלתי עול מלכות שמיים, אז אני יודע שלמחרת אני אקום עם אמונה חדשה. אבל מי שהולך לישון בלי קריאת שמע, בלי לקבל על עצמו עול מלכות שמיים, בלי לראות את החסרונות שהיו היום כדי לתקן אותם מחר, לא כדי להיות מתוסכל, אז לא יכול לעשות את מה שעושה. אבל בזמן הזה מה הוא צריך לעשות? לשאול את עצמו, מה אני נותן מעצמי לכלל? זו השאלה, כי זה צדקה. כי הכלל זה המקום של העבודה, זה הצדקה. לא מה אני נותן לעצמי. מה אני נותן לעצמי זה איך אני מטפח את הפרט שלי. איך אני מטפח את הפרוטה בכיסי. צריך להוציא את הפרוטה מהכיס ולתת אותה ליוד כי למעלה, לא להישאר איתה בוו כי למטה. אם לא, אני לא מחבר את הפרט לכלל. אז אם אני לא מחבר את הפרט לכלל, אני לא יכול להתחבר ליסוד. כי אם היסוד נמצא במקום אחד, כמה ציורים שאתם רוצים אני אצייר, אבל זה אותו ציור כל הזמן. דהיינו, אם יש פה את הפרט, ויש פה את היסוד, איך הוא נקרא? תזכירו לי. איך הפרט נקרא? נכון, צדק. איך היסוד נקרא? צדיק. המקום הזה הוא מקום של האני המשותף. פה נותנים צדקה. אם נותנים צדקה, מטפחים את המקום הזה. אם לא, אם אין את המקום הזה, אז הפרט נשאר פרט, והיסוד נשאר יסוד, ואין מקום משותף. הוא יישאר יסוד כל הזמן. והפרט יישאר פרט. ממה הפרט הזה ניזון? רק מזה. אין לו אור ישירות מזה. הוא לא יכול לקבל ישירות, הוא יכול לקבל רק מהמקום המשותף. איך המקום הזה נקרא? כנסת ישראל. או השכינה הקדושה. מקום האהבה. כלי האהבה לא או האור. הכלי, צריך לטפח את הכלי. זה נקרא קהילה. זה נקרא כלל ישראל.
מי שלא אוהב את כלל ישראל, לא יכול לטפח את העני המשותף. זה המקום שצריך לטפח בחיים, את הכלל. אם לא נכניס את זה לראש, לא נתנו צדקה. ולכן כשאתה הולך לישון עכשיו, לא עכשיו, עכשיו לא לישון, בלילה הכוונה, כשהולכים לישון בלילה וקוראים קריאת שמע, ומקבלים עול מלכות שמיים, אז קבלת עול מלכות שמיים, מה העול שאני אסכים לתת צדקה? לכן צדקה תציל ממוות, כי פרט שעומד לבדו זה מוות. ופה נמצאים החיים. עכשיו אתה צריך להחליט, האם החיים יעברו ויגרמו להחיות מתים או לא. צדקה תציל ממוות, כי הפרט שווה מוות. פרט שווה מוות. אומר בעל הסולם, כל פרט הוא מגונה. כל כלל הוא משובח. אבל אפשרות לטפח את הכלל, זה רק אם אני בונה את המקום המשותף הזה. המקום המשותף הזה, הצדקה, זה נקרא מצווה. כל המצוות הן מבחינת צדקה. אתה צריך לתת משהו מעצמך, אבל אל תרגיש שזה עול קשה לך. תעשה את זה באהבה. כי אם אתה לא עושה את זה באהבה, אתה תבנה את זה אולי מבחינה חיצונית, אבל לא מבחינה פנימית. זה מה שצריך לטפח, את המקום המשותף הזה. זה כל העבודה שלנו. איך אנחנו צריכים להתייחס לשימוש בשמות הקדושים, ואפילו בהסברים של שם י' ק' ו' ק', שזה חמש אצבעות שנותן, וזה של המקבל בפרקטיקה בחיים. האם כשאני נותן צדקה, כדאי לחשוב על זה, או שהכוונה צריכה להיות כללית? מתי כן, מתי לא? כשמישהו הולך לבדוק את חשבון הבנק שלו, זה תלוי אם הוא רואה חשבון או שהוא אדם פשוט. אם הוא רואה חשבון, אז הוא יבדוק הרבה יותר דברים. אם הוא אדם פשוט, הוא יבדוק פחות דברים. כשעורך דין בודק חוזה, אז הוא בודק את זה לפרטיו. כשאדם פשוט בודק את החוזה, הוא בודק משהו מסוגל. כשאדם בא לעשות מצווה, תלוי איפה הוא מצוי. אם הוא אדם שמבין בשמות הקודש, מה זה נקרא מבין? מבין זה אומר, יודע את הפרטים ויודע לקשר אותם להשקפה. אם הוא יודע אותם רק כפרטים שעומדים בפני עצמם, אין בכך כמעט כלום. אני אומר כמעט. כי זה עלול להיות עבודה זרה ממש. כי זה הופך להיות פרטים מנותקים מההשקפה של האמת. שחושבים שאם עושים את הפרט הזה, שאני אכוון עכשיו יוד קיי, מצורך לדוב קיי במחשבה, אז יעשה משהו. האמת היא שזה כן עושה, אבל זה עושה מעט, ואז יוצר מעין זלזול, כי אפשר לעשות מזה הרבה. לכן מי שיודע להשתמש בשמות הקודש, עם הכוונה הראויה, ודאי צריך להשתמש בזה. אבל מי שלא יודע, אז עדיף לא להשתמש בזה, להשתמש בהשקפה. זה כמו כלי זך שיכול להחזיק את ההשקפה. אבל אפשר להשתמש בו רק אם יודעים, כי אם לא יודעים זה יוצר בלבול גדול מאוד. לצערנו הרב, הרבה כאלה שלומדים את תורת הרשש, שהיא ודאי תורה עצומה וגדולה, שהיה צדיק מופלא, לא תמיד יודעים להשתמש בזה באופן הראוי. והמחשבה, אני רק אעשה את כבר כבראש, זה לפעמים הופך להיות יותר מזולזל מאשר דבר אמיתי. ולכן צריכים, מי שרוצה להשתמש בשמות הקודש בדווקא, אז קודם כל צריך לבסס את ההשקפה ואת הרעיון הנפשי והרוחני בצורה אמיתית וטובה, ואז לעשות את העבודה הזאת. ואז זה עוזר מאוד מאוד. ואז זה מאוד מאוד מכוון את הנפש. אבל לא לפני כן. בנתינת צדקה יש עניין גם לדקדק במקבל? כן. שהשאלה למי אני נותן את הצדקה? האם אני נותן את זה לפרט שבא להצטרף לכלל? או לפרט שאין לו אפשרות להצטרף לכלל. אני לא אומר, שמע, כל מי שבא לו, השם אלוקנו, השם אחד, זה שמע ישראל. ישראל זה כל הרצונות שהם בבחינת ישר כן. אם מישהו לא רוצה להצטרף איתי בשום אופן, אני לא יכול להצטרף איתו. אני יכול להצטרף, רק אם מי שיש בו נקודת זהב, שרוצה להזדקק. אבל מי שאומר שלא רוצה להיות איתי,
בכוח. אז הקשר שלי איתו הוא רחוק, עד שהוא יתעורר, כן לרצות להתקשר. זאת אומרת, אני לא יכול להכריח קשר. גם אם הגויים בסופו של דבר צריכים להתקשר, אבל לא על צד הגוי שבהם. על צד גוי, על צד של פרט שרוצה רק את עצמו, אין קשר. לא יכול להיות גם קשר. גוי שונא לישראל. תמיד גוי שונא לישראל. צד החסיד שבו, חסיד אומות העולם שבו, רוצה להתקשר לישראל. אבל צד הגוי, צד החיצוני, לא מתקשר. צד החיצוני זה המוות, זה הפרט. הוא מצד עצמו לא יוצא להתקשר. יש בו את הצד הזה של המקום של העני המשותף, שבישראל הוא יותר מגולה, כי הוא בא מצמצום בית, ממלכות שהתקללה בבינה, ממלכות שקיבלה ניצוצת השפעה, אז הוא בא מאדם הראשון, ולא מאדם בלי יעל, אז יש לו מקום להגיע לעני משותף. בהמשך גם לגויים יהיה. לכן אנחנו מצטרפים ונותנים צדקה רק לעניי ישראל, לא סתם לעניים, אבל יש עניין גדול גם לתת צדקה לפעמים, אפילו לגוי. למה? כי צריכים לדעת שבכל בן אנוש יש משהו, שיש בו משהו של הקדוש ברוך הוא. אפילו לכלב, להבדיל חס ושלום מגוי, אפילו לבעלי חיים, טמאים, יש לרחם כדי לדעת להתקשר לנקודה אמיתית. אפילו צמחים סתם אסור להרוס. הנפש של האדם צריכה להיות נפש שיותר אוהבת ומתחשבת במה שמחוץ עליו. ולכן, אבל לא להגזים בזה ולהיות דואג לדברים שהם לא חשובים על חשבון הדברים שחשובים. כי אם מישהו נותן צדקה לגוי, כשיש לידו יהודי, זה מראה שהוא יהודי לא טוב. מי שעוזר לבעלי חיים על חשבון בני אדם, זה מחשבה עקומה. מי שעוזר למישהו מבחוץ על חשבון החברים שלו, זה דבר פגום. לכן צריכים לראות איפה ניתן את העזרה הזאת. זה טוב שניתן לכולם, אבל זה יותר חשוב שניתן קודם כל למקום הקרוב, ולאט לאט תתפשט גם למקומות יותר רחוקים. מי שמבקש בצמתים, בדרך. אם אתה רואה מסומם בצומת, שאתה יודע שהוא לוקח את הכסף הזה לסמים, אז אל תיתן וצריך לא לתת. אבל אם זה בן אדם שאין לו, אז צריך לתת לו. אבל אם זה ערבייה שעומדת עם תינוק ביף או בצומת, אז לא בטוח שצריך לתת לה, כי זה הם נשלחו על ידי אנשים שהם לוקחים להם את הכסף. כך הייתה כתבה על זה פעם. אז צריך לבדוק. אבל לא יותר מדי לדקדק, וכשאתה רוצה לתת, לעשות 100 חקירות, אתה צריך להתרגל לתת. ואם אתה לא, אם זה יהודי ואתה לא ממש יודע, אתה לא ממש צריך לחקור אותו כדי לתת. צריך להתרגל לתת. בשם השם, בצדקה. מה זה להשלים את שם השם בצדקה? לעשות כוונה שאני רוצה שלמות של שם השם. שם השלם הוא המשפיע. אם אני לא אבנה כלי להשפעה הזאת, לא תהיה שלמות. הכלי להשפעה של השם, לגלות את שמו של הקדוש ברוך שנקרא י' ק' ו' ק', לא יוכל להיות אם אני לא מכין כלי של אהבה לקבל את ההערה הזאת. שתי שאלות. א', יש תנועה בנפש שאדם כביכול נותן לעצמו? יש כזה דבר? לצדדים החלשים שבו, מהצדדים החזקים ודאי שיש. אבל השאלה למי זה בעצמו ומי זה אני הנותן. כשאדם יותר מדי מרחם על עצמו ונותן רק לעצמו, זה דבר לא בריא. אבל אם הוא נותן לעני האמיתי שלו, אז זה דבר טוב. כי הרב אמר שייתן קודם למעגלים הקרובים מאשר לרחוקים. אז הוא המעגל הכי קרוב בעצם. כן, אבל אסור לבוא לדבר ערווה. זה נקרא כבר, זה יכול להפוך לגילוי עריות. מה זה גילוי עריות? שאלנו, היה בשור לפני יום, יומיים, שאלנו למה שאדם לא התחתן עם אחותו, או אבא עם ביתו? מה רע בזה? לא, זה הדבר שהיה צריך להיות הכי סביר בעולם. אלא מה? שזה כבר הופך להיות אנוכיות שלו. זה לא כדי לייצר קשר זוגי, זה לא כדי לייצר קשר של אהבה, כי הוא נותן רק לעצמו. ולכן קשר של ערווה זה כל הקרבה הזאת היא, שהיא קרבה כזאת היא עד כדי שאתה נותן ממש לעצמך. ולכן נתינה לעצמו
היא דבר לא אמיתי. רק בתוך הנפש שלנו יש גם. הדבר הקרוב אלינו זה הדברים היותר קרובים לגוף. והדברים של הנשמה היא הצד שמחוץ עלינו. אז אם אדם משקיע ונותן לצד הנשמה שלו, ממילא הוא לא מרגיש שזה קרוב אליו, ואז לזה הוא יכול לתת. אבל אם הוא נותן לדברים שקשורים לגופו, אז בזה הוא לא יכול לראות צדקה. וכן ייתן קודם למשפחה מאשר לאנשים מחוץ אלו. זאת אומרת, בזה המשל לא דומה לנמשל של ערווה. הוא דומה מאוד בכך שלא ייתן רק למשפחתו, כי אם אבא ואמא נותנים רק לבנים שלהם, חלק עוד מתירים לתת. אבל אם כל הצדקה היא רק למשפחה הקרובה, המשפחה הקרובה היא עדיין במסגרת האנוכיות של האדם, שצריך לטפל בה. אבל כשבאו לרבי מקרוץ כבר אמרו לו, איך אתה לא דואג לשער בשרך? הוא אומר, לשער בשרי? לבשרי אני לא דואג, לשער בשרי אני צריך לדאוג. אז אני לא אומר שצריך ללכת עד הקיצוניות הזאת, אבל לא צריך לעשות מזה עניין כזה גדול, שקודם כל אני צריך לבנות ברכה למשפחה שלי ואחר כך לתת צדקה. אבל אם זה ההכרח, אז הדעה של ההכרח לא יגונה ולא ישובח, אז צריך לדאוג. אבל הצדקה היא לא קודם כל לבן שלי ואחר כך לעניים. לדאוג לצרכים של הבן שלי, זה כן. ואומנם צדקה היא לצרכים, וצדקה צריך להיות לו פחות מ-200 זוז. ובעניין הזה כן ידאג לצרכים המיידיים, לקרובים. אבל צריך לראות את הצדקה במבט הרבה יותר כללי, בעניין של לבנות איזשהו שיתוף. אז צריך לדאוג גם לדברים הקצת יותר רחוקים, כדי שאני אוכל קצת לצאת מעצמי. אז על ההכרח, כן? מעבר לזה, לדאוג גם לרחוקים. לא להישאר רק במעגל הסגור. וכשהוא מתחיל לצאת לרחוקים, אז למעגלים הקרובים, ודאי. שנקראים רחוקים. נכון, זה נכון. האיזון משתי הכוחות האלה. כן. והצדקה צריכה לבוא מתוך רחמים, מתוך האיסורי מצפון, או מתוך אהבת האחר? היא יכולה להתחיל מרחמים, אבל אסור שתישאר שם. כי אם זה יהיה רחמנות, זה יהיה כמו בהמה. צריך לבוא מבחירה. מתוך זה שאני יכול גם לא לתת. אם אני חייב לתת, לא יכולתי שלא לתת לאדם הזה, אז נתת כמו בהמה. כי גם בהמה הרבה דברים לא יכולה לא לעשות. אבל אם אתה בוחר בזה, אז זה בא מהיסוד של האדם שבך. ואם אני חייב לעשות, אני לא יכול לבחור. לכן זה צריך לבוא מבחירה. הצדקה צריכה להוביל אותי למתנה. אסור להישאר רק בצדקה. כי אם אני אתן רק צדקה, רק לעני, רק למי שחייב, חייב, חייב, ואני רואה שהוא מת ואז אני נותן לו, או גוסס ואז אני נותן לו, אז זה לא מצב בריא, זה מצב שאני צריך זה ודאי לתת, ואז אני צריך לצאת גם לעניין של בחירה. לכן זה צריך לבוא, להתחיל מרחמנות ולעבור לבחירה של רחמנות. שלומי שואל, עד כמה צריך להיזהר? בנתינת צדקה למי שאינו הגון. כמה זה שאלה כללית? אני לא יודע לפי מה אתה בודק, אבל צריך ודאי להיזהר, במיוחד אם ברור לי שהוא לא הגון. אבל אם לא ברור לי, אז אני לא צריך שבע חקירות על כל צדקה שאני נותן. צריך להיות עם יד יותר פשוטה. אבל אם כבר בידוע שיש אנשים, וזה נעשה בזמן האחרון, לא נעים לומר, אבל ממש בצורה לא יפה, עד כדי שאנשים כבר לא יודעים למי אפשר לתת ולמי אפשר לא לתת. אז זה באמת מצב מביך. ועדיף מי שלוקח צדקה, או מי שנותן אישורים לתת צדקה, שהוא יעשה יותר את החקירות. אבל זה לא טוב, לא בריא נפשית לאדם, לעשות יותר מדי חקירות למי שהוא נותן. זה גם לא נעים לנחקר. עדיף שהוא ייתן צדקה בסתר, וגם זה שמקבל, לא ידע ממי הוא מקבל כדי שלא יתבייש. שהרמב״ם אומר שמצוות והחזקת בו, זאת אומרת, לתת למצוא למישהו עבודה, יש בזה מעלה גדולה של צדקה. שמה? מצווה שמה? שאני נותן למישהו, שאני מוצא לו עבודה, נותן לו, מארגן לו עבודה, שיהיה לו עבודה שהוא יעבוד בה. מה זה אומר כאילו שיש בזה מצווה גדולה? המצווה הגדולה בזה שאני נותן לו אפשרות להרוויח בעצמו כדי שלא יתבייש בדבר. כי אם אני נותן לו צדקה, מצד אחד נתתי, מצד אחד גרמתי לו לבושה. והרי עדיף לא לגרום לבושה לאדם. עד כדי כך, שאם מוצאים לו עבודה, אפילו פיקטיבית,
אבל הוא מרגיש שהוא מרוויח בזכות עצמו את אותו ממון, אז כדאי לתת לו באופן הזה. לכן עדיף למצוא לו עבודה שירוויח מהדבר, אבל הרבה פעמים קורה מצב שדווקא העניים לא רוצים לעבוד. שגם נותנים להם עבודה, הם לא רוצים לעבוד. אז צריך לבדוק, לא לבש אותו משני הכיוונים. שלא ירגיש, שאתה אומר לו, טוב, אז יש לי עבודה שלך, אז הוא אומר לך, אתה לא רוצה לתת, אז אל תיתן, אל תחפש לי תירוצים למה אתה לא רוצה לתת לי. אבל אם תן לו עבודה קלה שיכול להרוויח בה ולפרנס את עצמו, אז זה דבר ודאי טוב מאוד, כי אז הוא גם לא מתבייש. אז אם נסכם את הצדקה, הדבר הטוב ביותר יהיה לומר שצדקה תציל ממוות. למה כתוב תציל ממוות ולא מצילה ממוות? למה לשון עתיד ולמה לא לשון הווה? מכיוון שהצדקה באה לנפש. החוקים בגשמיות עובדים יותר מהר מאשר החוקים ברוחניות. או אפשר לומר את זה הפוך. כשאני פועל חוק רוחני, אני לא יכול לראות את זה במהירות שבה אני רואה את החוק הגשמי פועל. כשאני נותן מכה ליד, מיד מקבל את מכה ואני מרגיש את הכאב מיד. כשאני נותן מכה לנפש, ולמשל אני מדבר לא יפה לחברי, או מדבר לשון הרע על מישהו שלישי, אני לא מרגיש מיד כואב בלב. אבל ודאי שהכאב מגיע ללב. זה לוקח יותר זמן. למה זה נעשה? כי זה מקום ההסתרה של הנפש, כדי שתהיה אפשרות של בחירה לאדם. אחת מצורות ההסתרה זה המשכת הזמן. חוסר היכולת לראות את התוצאה באופן מיידי, למרות שתמיד יש תוצאה לכל פעולה של אדם. לכן נקרא תציל ממוות. כדי שלא תיתן צדקה וישר תרצה לראות, הנה נתתי צדקה, אז מה הרווחתי? הרי צדקה מעשירה. איזה חיים הרווחתי? לכן צריכים לזכור שצדקה תציל בעולם הבא, דהיינו בנקודה הפנימית של האדם, ממוות, כי המוות האמיתי הוא לא מוות חיצוני, אלא מוות רוחני. כי מה שכתוב למען תאריכון ימיך, גם אם אביך, שעליו כתוב תאריכון ימין, ייתן לך מצווה ויגיד לך, לך, תעשה שילוח הקן על העץ, ותעלה על העץ ותיפול ותמות, תדע לך שהוא ערכו ימיך בוודאי, כי ימיך הם מבחינת עולם הבא. עולם הבא זה נקרא יום, זה נקרא מקום של גילוי. כל זמן שנמצאים בהסתרה, לא יכולים לראות שצדקה מצילה ממוות. אבל צריך להאמין שצדקה תציל ממוות. תודה רבה.